טמפרטורות החזויות להיום בצהריים: בחיפה עד 15 מעלות, בתל אביב עד 17, ירושלים 11 ובבאר שבע עד 16 מעלות. מחר, מזג האוויר יהיה נאה, תחול עלייה בטמפרטורות ויהיה נוח. בחסות ארקיע, מזמינים חופשת סקי בבולגריה, 5 לילות, כולל טיסות, העברות, ציוד וסקי פס, ומקבלים ביטוח סקי חינם. ארקיע. את החדשות הביא לשידור דין ויינטרוב, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! חברים, צהריים טובים, אלן בנימין. אלן, אלן. יכול לקרוא לך בנימין? בני, בנימין, בן. איך שאתה רוצה. ואתה תענה לי תמיד. תמיד. זו חברות אמיתית. למה כל צהריים, בן פורט, אלן, בוא נשנה קצת, שגם למאזינים יהיה יותר כיף. שום בעיה, שום בעיה. איזה מהר הגיע חמישי שוב. כן. שבוע טס, החיים עצמם טסים. אתה יודע, אני שיש לי ילדים, אני מרגיש את זה יותר. הם פתאום הם גדלים. אתה לא מאמין, רום, קרמל, בריד, זה עובר כל כך מהר. מה, יש תוכניות לסופש קצת? לרוב בבית, ברגוע. כן, קר כזה, אני אוהב לשישי שבת בבית כזה. בישולים. זה חובה, אני מת על זה. מחר אני אשלח לך את התמונות. אתה גם בשל כזה? אני טוב בטוסטים, חביתות, סלטים, פסטה, ניצל. נשמע רע. בואו נרוץ, חברים, יש לנו תוכנית עמוסה היום, אתה מתחיל לדבר שטויות. דורון בן דורואן וחבר הפאנל, אלן דורון. דורון. אלן חברים, מה העניינים? מצוין, דורון. אלעד אסולין, מה העניינים? בסדר גמור. איזה כיף שאתה פה באולפן קרוב. כיף תמיד להיות. אתה יודע שאתה באולפן, אתה נשמע יותר טוב מאשר שאתה בטלפון. הבאה בטלפון. הבאה בטלפון, נכון? כן, גדול. כן, אתה נשמע מעולה. חברים, הבוקר קיימו שתי חיפאיות, מסיבות עיתונאים, מכבי חיפה במשחק סופר קשה בחוץ במושבה מול מכבי פתח תקווה, הפועל חיפה מול הפועל חדרה שניצחה 3-0 במחזור הקודם. גם משחק לא פשוט בכלל, אסולין טייטה במסיבת העיתונאים של מכבי חיפה, לפני שנעבור לדורון. מה היה שם הבוקר? תראה, לקראת המשחק ביום שבת, דורון בטח יודע, הוא ישב שם לידי. מרקו בלבול דיבר על זה שהוא מכיר שחקנים מכבי פתח תקווה, הוא יודע שהליגה מאוד שוויונית וכל קבוצה יכולה לנצח כל קבוצה אחרת. שחקנים ששיחקו איתו בנבחרת הצעירה, שיחקו תחתיו כמובן. אבל כמובן הוא גם דיבר על מכבי חיפה, על הקבוצה שהוא קיבל. הוא אמר שהוא הגיע לקבוצה במצב לא טוב מבחינת הביטחון ומבחינה טקטית, על השיטה שחשוב להיות בגמישות טקטית במשחק. אני חושב שבאמת מרקו בלבול, נכון, ניצח את בני יהודה וניצח את ממצא מחשדות, אבל ירד לו הסימון עכשיו לאן הוא הגיע ומה הוא צריך לעשות כדי להוביל את מכבי חיפה לעתיד טוב יותר. דורון, אסולין אומר ירד לו הסימון במה שהוא צריך לעשות. אתה יודע, כולנו יודעים שינואר מתקרב ולא מעט אנשים ואוהדים מדברים על העניין הזה. גם אתה יודע טוב מאוד שהוא צריך לחזק את הקבוצה. השאלה היא מה שהוא הולך להיות, מה שהוא הולך להתבצע. תראה, אני שאלתי את... רק שלפני שאתה מתחיל, אני חושב, ממה שאני מבין ויודע, חוץ מכמה חבר'ה צעירים שהולכים לחזור, לא הולך להיות פה משהו יותר מדי דרסטי. כן, הוא אמר גם שלא יהיו מהפכות. אני חושב שאוהדי מכבי חיפה זווים כבר מספינים ומכל מיני שמות שעולים וצצים, ולאו דווקא ממכבי חיפה חובה לציין אצלנו בתקשורת, שדברים שתכלס לא קורים. ואתה יודע, אני נותן לך דוגמה, גם השחקנים האלה מחדרה, שכולם סיפור שלפחות אחד מהם יהיה, ופתאום אתה רואה שהם הולכים לבית"ר שלהם. יש חוסר שביעות רצון מצד הקהל, ואנחנו שומעים את זה. השאלה באמת פה ינקלה שחר, ואני חושב שהמפתחות חייק... דורון, אבל רק שנייה, אף אחד פה לא מדבר על מהפכה בינואר, זה בטוח, אבל אני חושב שהמועדון וגם מרקו וכולנו הרי יודעים שצריך להגיע איזה שחקן אחד או שניים גם לעזור לחבר'ה הצעירים האלו. חובה. אז מלבן, אף אחד לא אומר פה מהפכה, זה ברור, אבל לא יבוא אחד או שניים, אפילו שלושה. אז בגלל זה אני אומר, השאלה באמת פה שחר, מה הולך לעזור לבלבול. ואני חושב שבמקרה הזה נצטרך לעזור לו, כי עם כל הכבוד לחומר הקיים, אנחנו יודעים שקבוצות כאן מתחזקות, ובתר תהיה כבר יותר מוכה בצמרת, וקבוצות יהיו הרבה יותר חזקות. כן, גם אל תשכח דורון, ואתה יודע מה זה, רוב הקבוצה מבוססת על חבר'ה צעירים, כולם יודעים כמה אני אוהב את זה, אבל צריך להבין שזה לא פשוט לחבר'ה צעירים, יש לא מעט לחץ במועדון. כשאנחנו רואים תראה, מרקו היום יש לו מספר עמדות שהוא מחפש, אם זה קשר אחורי, קשר קדמי, חלוץ, שחקן כנף, כמעט בכל תפקיד.
כן, כדי לשדרג. עכשיו אין לי ספק ששניים מה... אתה יודע, אני מסתכל על שני שחקנים לפחות יגיעו במקום רנן ובמקום קרמר, שזה שני זרים, אין לך עוד הרבה אופציות. ישראלים על המדף, וואלה, אני לא רואה כרגע. בידע. אני רואה שהם קצת מתקררים מפלקוצ'נקו, לפחות מההתפתחויות של ה-24 שעות האחרונות. חבל, דורון, חבל. ברור שחבל, תשמע, מכבי כל זמן שהם התמאמים. מה זאת אומרת מתקררים? אתה לא אומר סתם, אתה יודע? מה? ברור, ברור שאני לא אומר סתם. אין התלהבות גדולה להביא אותו? הם מאוד מאוד רצו, ואתמול הבנתי שקצת התקררו. מה קרה? מה הסיבה? כסף זה לא הבעיה פה. תראה, יש כל מיני... לדעתי יועצים במכבי חיפה, אנשים שזורקים, ואני לא רוצה לציין שמות, שזורקים מילה פה, מילה שם, שקצת משבשת לדעתי את האיכות הראשונה ואת המחשבות הראשונות, וגורמות לדעתי כאן לחוסר יציבות. דורון, זה... מכבי חיפה תעשה טעות, באמת, אם היא תפספת את מקסי פולקוצ'נקו, עזוב רגע את אגם מחיר שלו, זה שחקן העתיד של הכדורגל הישראלי, אחד משחקני העתיד של הכדורגל הישראלי, ואם יש לך אפשרות להביא אותו, והוא שחקן שיכול להיות עוד שנתיים, לא עכשיו, עוד שנתיים, לא שחקן שובר שוויון. אסולין, אתה צודק במה שאתה אומר, אבל דורון לא אומר דברים סתם, הוא לא זורק פה פצצה לאוויר, וזה פצצה לאוויר מבחינתי, ואני מופתע, דורון, אני אומר לך את האמת, מה זאת אומרת? כל מיני יועצים, הרי כל פעם אני יושב פה ואומר, ואני לא רוצה להכניס לך לפינה הזו, אני אומר אותה, שכל היועצים של ינקלה, בסופו של דבר זה באוכריו, אז עוד פעם זה הולך להיות פה משהו שהוא לא בסדר, דורון. אני אומר, מכבי צריכה לדעת לחתוך דברים, לדעת ששחקן טוב צריכים להביא. וכשהיה להם את סתם, אפילו אני הולך, אתה יודע מה, על שחקן כמו הג'ובל, שהיה להם אותו על המדף, אפילו לא כשחקן הרכב, כשחקן שיכול, היה להם אותו על המדף, לא רצו, כן רצו. כן, אבל זה אותו סיפור עכשיו עם מקסים. ויפה, וביום האחרון, כשרצו אותו, הוא כבר לא רצה. אז אני אומר, מכבי צריכה להתעורר, המדיניות הרכש שלה חייבת להשתנות. תביא קודם כל את מה שיש בשוק הישראלי שאתה יכול לקחת. לא תיקח הפועל באר שבע, לא תיקח הפועל באר שבע. כל דבר. אגב, אני גם לא, אני לא מסכים עם זה שאין. יש לך את מקסים להביא, אתה יכול להביא חנן ממן פתאום, אתה יכול להביא עוד איזה שתי זרים טובים, וזה אתה כבר תראה אחרת, דורון. ברור, בגלל זה אני אומר, הם צריכים... כן, אבל לבוא ולהגיד, אין שחקנים, זה גם לא נכון להגיד. לא, אני אומר, תראה, אין הצעה גדול, צריך להודות, אין הצעה גדול. אתה לא צריך גם יותר מדי אם אתה לא עושה מהפכות. מבחינתי אתה מביא את חנן ממן ואתה מביא את מקסים, מביא זר וחצי, יש לך קבוצה כבר אחרת. נכון. כן, אז בוא נאמר שאת חנן ממן זה לא עולה, אבל השם של... חנן ממן לא עולה ומקסים התקררו וזרים לא עולה, אז מה עולה? בסופו של דבר אנחנו נשאר פה עם יאב גורפינקל ומוחמד אבו פאני, אלה יהיו שחקני החידוק של מכבי חיפה, מוכשרים, סליחה דורון, מוכשרים ככל שיהיו, אם מכבי חיפה ומרקו בלבול מכוונים לאירופה, יהיה מאוד קשה. הרי אתה יודע, דורון, מבחינת זרים, לא עקבו פה אחרי זרים, ואין משהו על הכוונת שעקבו חודשיים, שלושה ואמרו, הנה, עקבנו אחריו, זה הזמן להביא אותו, זה לא. כי מרקו עכשיו הגיע, אתה יודע, והוא בעצמו מחפש את השחקנים, אז זה לא פשוט. ניסיון העבר אומר שכשמרקו בלבול הגיע בזמנו, אז הוא באמת היו לו מעט שינויים, ואני חושב שהוא במקום אחר היום. זאת אומרת, זה לא אותה מכבי חיפה, זה לא אותו רצון, אנחנו זוכרים את איפה שאז הגיע איתה. לא אותו רצון של מה? של מי? של המערכת לבוא ולהשקיע ולהגיד למרקו, בוא תעשה מה אתה חושב? אני לא רואה את אותה תשוקה. אז אני השבוע דיברתי שטויות שאמרתי שהמערכת כן תזרום איתו? אני מקווה מאוד שהמערכת תזרום איתו, חסר ולא. אני אראה את זה, אנחנו כולנו נראה את זה בחודש הקרוב. אנחנו, ואני אומר לך עוד פעם, ואני באמת קורא למכבי חיפה גם, לבוא, ובאמת, אני מקווה מאוד שימצאו, לבוא ולשדרג את הקבוצה בשחקן שניים טובים. הנה, דורון, תודה, אני הלכתי... כן, אסולי. אני חייב להגיד שלדעתי לפחות, הניצחונות האחרונים באוחריהם של מכבי חיפה, כמו הזכייה בגביע בזמנו אצל רוני לוי, שגרמה לאנשים במערכת של מכבי חיפה להבין שצריך רק שינוי קוסמטי, וראינו השינוי קוסמטי הזה לאן הגיע. הניצחונות גורמים להם להבין שרגע, אולי שיפור קטן, ואנחנו... אבל באיזשהו מקום, גם אם לא רוצים ללכת למהפכות, ואפשר גם להבין, רוצים לעשות את הדברים בצורה יותר גרועה ולתת לחבר'ה הצעירים, אבל גם הם, ואני אומר לך את זה מידיעה, וגם דורון יסכים איתי במה שאומר, החבר'ה הצעירים האלה צריכים דמות אחת או שתיים שתוביל אותם קדימה. כי חלילה, עוד פעם אתה תיקלה לאיזה פאנצ'ר קטן, זה לא קל וזה לא פשוט, וגם מרקו יודע את זה, בגלל זה אני מתפלא שבאיזשהו מקום לא עוזרים לו. בוא נקרא לילד בשמו. מכבי חיפה, לפחות בכל מה שקשור להתנהלות ברכש, מתנהלת לא נכון. אנחנו יודעים את זה. ראינו את כל הזרים ואת הבחירה של הזרים, ראינו את העובדה שהם לא מצליחים להחית פה אפילו ישראלי אחד. שהוא היה על המדף עם זה בן סער דיה סבא. אבל הנה, עכשיו יש לך עוד ישראלי, צעיר ומוסר בן 22. שנייה, אני רק רוצה להשלים. ההתנהלות היא לא לרוחי, אם אני מסתכל כרגע בכובע של הפרשן, ובכובע של קצת מבין טיפה עניין כדורגל, זה לא לרוחי. אני לא אוהב את ההתנהלות הזאת. כל המדיניות רכש, אוקיי, זה אטום העונה, וזה סדר, וחוזרים לעונה. זה, איך אמרת אז, אף כוכב, אף שחקן, לא אוהב. וכשאתה מתנהל,
בצורה כזאת של להביא שחקנים רק התומונה, וואלה מראש אתה יודע שמשהו פה לא ידבק. נכון. זאת אומרת שמשהו חייב להיות כאן עמוק. הנקודה, אני מקווה מאוד שמרקו, מכיוון שאני מאוד מאוד מחזיק ממרקו, ואני מאמין שאם המערכת יזרום עם מרקו, כשאני אומר מערכת זה ינקלה, שחר, יזרום עם מרקו. כן, אבל מבד ינקלה אני מבין שגם אסף פה נותן לדעתו כמעט על כל דבר אפשרי. כן, אבל כסף הספרים שלהם, מי שמשלם... כן, אבל לא, גם בהחלטות למשל של אבי עוזר מאמן. כל דבר כולם פה מתערבים. זאת אומרת, זה לא רק ינקלה יושב. ינקלה אמור להוביל פה הרבה מהלכים, ובאיזשהו מקום הם מובילים אותו אולי לדברים לא טובים. זו אמת. אני לא יודע, אני לא, אתה יודע, כל הזמן להוריד... לא, אני אומר מה שאני יודע, אני רק אומר לך. בוא, אתה יודע, כל הזמן להוריד את זה מיינקלה, לא... לא, אני לא מוריד מיינקלה לרגע, דורון, עצור, עצור, רגע, אל תתבלבל, אני לא מוריד מיינקלה לרגע. ההחלטה האחרונה היא רק שלו, אבל באיזשהו מקום, גם אתה אמרת שיש הרבה יועצים מזיו, אז לצערי היועצים שלו לא פותחים לו את העיניים, כי אם יש לך מקסים... יועצים מבחינתי, זה יכולים להיות גם, אתה יודע, אנשים הכי קרובים... גם נכון, גם נכון. אתה יודע על מה אני מדבר. גם נכון, אבל בסופו של דבר אין ספק שזה שלו. זה שלו, ובוא, ינקלה צריך לחזור ולחיות את העסק הזה כמו שהיה חי אותו פעם. וכל זמן שאתה רואה את ההתמאמיות, ואתה רואה את הכישלון של הבחירה של השחקן, כי אתה יודע מה, אתה בא ומחתים שחקן... דורון, אבל אני חייב לשאול אותך שאלה. באיזשהו מקום... אני בעלים, אני לא שואל מי זה סומה, אני לא שואל איפה שיחק. אין ספק, מסכים. מסכים, אבל אני חייב לשאול אותך שאלה. גם לגבי מרקו, אני לא מסתיר פה, ואני כל יום אגיד כמה אני מעריך אותו ואני רוצה שהוא יצליח. אבל אם כבר ינקלה הביא את מרקו, בתקופה כזו לא פשוטה בכלל, מגיע ינואר, מרקו בוחר שניים, שלושה שחקנים, למה לא נותנים לו להביא? רגע, זה אף אחד עוד לא אמר. אני עכשיו מחכה. מרקו היום, לזכותו יאמר דבר אחד, הוא שם קצת את מערך הסקאוט, עם כל הכבוד למערך הסקאוט של מכבי חיפה, שכולנו מבינים שהם הביאו את סומה ואת מנצ'ק, וההולנדים הביאו את האלה, לא משנה בכלל. מבחינתי כל המערכת פה נכשלה. מרקו היום בוחן ובאמת שחקנים ויושב על קלטות, הכל לבד עושה את זה וזה יפה, אז הוא יכול... זאת אומרת, ממה שאתה אומר, המערך הסקאוט לא רלוונטי. אני לא יודע אם היא לא רלוונטית, הוא בטח מתייעץ, אתה יודע, אבל הוא זה שעזוב, הוא בוא, מאמן צריך הוא לקבוע, אז עם כל הכבוד. להבדיל ממאמנים, מרקו יגיע מקבוצות קטנות שאמן מערכו סקאוטינג, להבדיל, נכון, מרקו מבין, הנה, מרקו צופה בעצמו בקלטות, ומרקו עושה בעצמו בדיקות אנליסטיות לשחקנים אחרים, תראה לי, הוא בזמנו הביא את קמרה מפינלנד, איזה מאמן ישראלי יביא לך שחקן מפינלנד, הוא יודע להביא מצוין. אני רוצה טיפה להתקדם, כי אנחנו חייבים לדבר פה על הפועל חיפה. אגב, הביאו לו היום, אני לא יודע להגיד לך שכל מה שירצה יביאו, זה הדבר היחיד ש... בוא נראה, אתה יודע מה דורון, בסופו של דבר זה במבחן ההוכחה, ואנחנו נראה באמת מה קורה בשטח, וימים יגידו. חייב פה להביא לו, חייב לעזור לו, נכון. חייב לעזור לו. אני מסכים איתך לחלוטין, דורון, לקראת שבת, לקראת שבת, רמי גרשון בחוץ, מי מחליף אותו? אז יכול להיות דור סנטוס, אני לא רואה שום אפשרות אחרת, אמנם האימון כרגע לדעתי הסתיים, נוכל לדעת, אבל דור סנטוס, אני לא רואה אותו גם משנה מערך, והוא גם רמז על זה שהוא לא ישנה מערך, אז דוס יהיה ויפתח כבלם, אין טעם לבוא ולשנות שיטת משחק. ברור, ברור, מה שזה אומר, זה עובד. מה שזה אומר, במידה שמוחמד עוואד עדיין לא יפתח בהרכב של מכבי חיפה. לא, אולי הוא יפתח, אי אפשר לדעת, בוא נראה. דורון, במעבר חד, היית במסיבת עיתונאים של הפועל חיפה היום? כן, הייתי במסיבת עיתונאים, גם שם יש בהחלט, אתה יודע, עם כל הכבוד למסיבת העיתונאים האלה, תכל'ס זה מה קורה מאחורי הקלעים, ואין ספק שכרגע ההתנפצות שאני רואה זה בין גילי ורמוט לרדו גינסטרי, מה שאומר שגל הראל צפוי להמשיך ולקבל כמובן קרדיט אחרי שהיה טוב בקדי. אני שמח שהמאמן הבין את זה והפנים ששחקנים טובים צריכים להיות במגרש, ואני חושב שגם גילי מקומו במגרש, והוא חייב לשחק, כי זה שחקן איכותי, בטח מול חדרה שהראש שלה עם טפוקו ועם פלומן, אז אתה יודע, צריך לנצל את זה, והפועל חיפה חייבת לנצח, אין מה לדבר. תקשיב, שרון, כמה שאנחנו נגיד סופר מימר, איך, הכל טוב יפה, ואני מאוד מאוד חושב שהוא... הוא חייב לעשות ניצחון במשחק הקרוב. הוא חייב ניצחון. גם פה, אגב, אין, אתה יודע, עם כל הכבוד... למרות שאני חייב להגיד, תקו בטדי, זה לא כזה גרוע כמו שעושים את זה, כי ביתר ירושלים בפורמה... אני חושב שהעודי הפועל חיפה תחזבו כי הם הובילו אחת אפס. אלה רבה, חבר'ה, אני אוהב את זה מאוד. אני אגיד לך משהו, אני לא מבין את התלונות של עודי הפועל חיפה לגבי שרון מימר. אני לא מבין את התלונות, אני לא יודע מה הם רוצים, דורון. היו במשחק הקודם... נגד, הפועל תל אביב, כן. אבל אני חושב שכולם מכבדים אותו, ואני חושב שהוא... צריך, אבל צריך. הוא מתאים להם מאוד לרוח הדברים ולאופי, והוא מתלבש יופי על הפועל. רק מה, הוא צריך לעשות את הקפיצה. הקפיצה, מה זה קפיצה? אני לא קורא לזה קפיצה. את ההכרח לנצח את חדרה. אין תירוצים. אין תירוצים. אין תירוצים. אם אתה חז וחלילה מאבד נקודות נגד... דורון, לגבי ינואר, מה הולך בהפועל חיפה? אז אם אין, כמו שאנחנו מביאים, חלוץ במקום פאפה. לגבי עדן במסעד... עדן, חן עזרה. יואב קאץ, כן, הוא אמר אתמול יואב שהוא לא מוכן לשלם דמי העברה לבאר שבע. אני לא רואה את הנושא הזה אז מתפתח. כי כל זמן שהוא לא ישלם דמי העברה, אלונה לא תיתן לו.
בטח בעקבות המערכת היחסים המצוינת במחאות בין הצדדים. כן. לכן אני אומר, צריכים לחכות ולראות, אבל עדן להערכתי, בסופו של דבר ירצה ורוצה להיות פה, וזה מנקודת המפתח. ואני חושב שגם מועדי הפועל חיפה, שאולי קצת כועסים על עדן, צריכים לשכוח את זה. יעבור להם אחרי הגול הראשון. יעבור להם, ועדן זה חלק מנשמה אדומה, שלדעתי צריך להיות כאן ולעשות את זה. דורון בן דורון, אני יודע שאתה לא אוהב את זה, אבל לפני שאתה יורד מהקו, וגם אתה עשו לי, תן לי אימור מכבי חיפה יום שבת. אתה שואל אותי אימור של מכבי חיפה? כן, מכבי חיפה, דורון. וואלה, אני מקווה, תראה, אני אוהב את אלישע, אבל אני מקווה שזה יהיה מ... אלישע מפסיד ומסיים, אתה יודע. בדיוק, אז אני מקווה שמכבי חיפה, אני קשה לי להגיד, זה פרנסה, אבל אני מקווה שמכבי חיפה ינצחו. פועל חיפה? מה עם הפועל חיפה? הפועל חיפה ינצחו, ינצחו, לא רואה, יש פערים פה. אם הוא שם את גילי ורמוט בהרכב, הוא ינצח. דורון בנדו, אחלה סופש. ותעשה לי טובה, הייתי עכשיו בגולסו, כי אנחנו עושים את זה עם גיבוש למכבי למשל. עשה לי טובה, אמרו לי שם שאתה כוכב ענק, אני חייב. לקחתי את המצלמות שם במגרש, ביקשתי שיעבירו לי את זה בשידור חי. אז וואלה, אני הולך לעקוב אחריך. ועזוב לי את מוטי קדוש. מוטי קדוש, אין שחקנים. שמה עוד ג'אנח היה קרקר. אני ראיתי הרבה שחקנים, אתה יודע, אבל מוטי קדוש באמת. הוא לא משחק כדור גדול, הוא מלטף את הכדור. זה, אתה יודע, זה... מדברים על התוכנית שלך עכשיו עם הקטע, הוא נכנסתי לחדר על... לא, אני אומר לך את האמת, הבן אדם. אני שיחקתי עם הרבה שחקנים גדולים, ואני לא מתבייש להגיד, הבן אדם, שחקן גדול. דורון, תודה רבה לך, אנחנו חייבים לסיים. דורון, תודה. שבת שלום. משפט. שמה עוד ג'אנח היה קפטן בהפועל טירת כרמל בזמנו. ג'אנח גם שחקן על. אם היה אפשר לקנות חולצה שלו, הייתי קונה. יואו, אני מת. אבל, אם אנחנו נוגעים בטירת כרמל, היום ראובן עטר, גדול שחקני טירת כרמל במכבי חיפה, חוגג יום הולדת 50. עליל נאוריי, באמת, כמה 8 שקל שילמתי בחיים שלי. רק נאוריך, גם נאוריי. בשביל המונית, מטירה לקריית אליעזר. גדול. כמה רגעים שלו שהוא נתן לנו, אז רק בריאות, אושר ודברים טובים. תענוג, אסוני, תודה רבה לך. בוא נשמע, היום היית אש. איזה סיום. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב קטן. חברים, אנחנו מתקדמים. הערב משחק במנצ'סטר. יואב בורוביץ', פרשן שבת של כדורגל, מה העניינים? מה נשמע יניב ובן? מה קורה חבר? לא, אני הכנסתי לפה אורח כבוד, עמית לוי, מנהל מחלקת החדשות ואוהד ליברפול. מה קורה, עמית? אוהד ליברפול ומנהל מחלקת החדשות. שדני לא ישמע אותך תכף, אתה תמצא את עצמך פה בשימוע. אתה יודע שיואב ועמית מכירים שנים. באמת? בורוביץ', מאיפה אתה מכיר את עמית? בטח, אנחנו, עמית היה עורך שלי עוד בספורט העיר בתל אביב לפני הרבה הרבה שנים, יותר מ-10 שנים, אז כבוד גדול לדבר גם איתו. אתה מכיר את הג'וק הזה של ליברפול בראש שלו? סליחה? אתה מכיר את זה שהוא אוהד ליברפול מושבע? אוהד ליברפול יותר שרוף מכולנו. בורוביץ', בוא תעשה לי קצת סדר, אתה יודע, אני קורא קצת, אנחנו עוברים קצת על האתרים. פפ אומר בצורה חד משמעית של ליברפול הקבוצה הטובה באירופה, וקלופ אומר שסיטי הקבוצה הכי טובה בעולם. עכשיו, מה הולך להיות לנו פה ערב? זה מטורף. כן, יש הרבה מאוד שרגון מצד שני המאמנים. אני אפילו מאמין לפפ שהוא אומר שהיום ליברפול זה הקבוצה הכי טובה. הוא באמת מאמין בזה, ולא רק הוא, כי ליברפול נמצאת בתקופה שמאוד ארוכה, אגב, של המון המון יתרונות, והיא גם הולכת ומשתפרת. עם תחילת העונה, ליברפול לא כל כך שכנעה, וצריך לנצח ככה בחאווה, כמו שאומרים. אז זה הלך להסתפר עם הזמן, וליברפול כבר כובשת המון המון שערים ולא סופקת בכלל, וזה נראה טוב מאוד. לא מושלם, יש קצת פה ושם דברים פחות טובים, נגיד הקישור לפעמים פחות טוב, אבל ההגנה וההתקפה נראים נהדר. וסיטי זה דבר מאוד מוזר, סימן שסיטי עשתה פתיחת עונה מטורפת, גם מאוד מאוד ארוכה. מידע קטנה וכבר נהיה פער. כן, ופתאום היא סופקת שני הפסדים מול קבוצות קטנות יחסית בתוך שבוע אחד, ופתאום כל המומנטום נעצר, אז נכון היא כבר ניצחה מאז עוד איזה משחק בחוץ נגד סאות'המפטון, כן. אבל הכל לא שווה שום דבר, אם היא לא מצליחה לצמצם את הפער של ליברפול משבע לארבע. זה יכול להיגמר, במקרה של ניצחון של ליברפול לדעתי זה נגמר, עמית, אבל אני חייב לשאול אותך, בתור אוהד ליברפול, אתה יודע, אנחנו קצת קוראים, שומעים, אוהדי ליברפול יותר מכל האוהדים האחרים בעולם, בהתרגשות וגם בלחץ. הלחץ הוא שכל פעם, אתה יודע, זה נראה כאילו הולכים לגעת בזה, פאק, ואז מגיע איזה חודש, דיברנו על זה גם אני ואתה. נכון, לא מעט. וזה הולך. תראה, אנחנו מאז תחילת שנות ה-90, אנחנו סובלים איזשהו פיצול אישיות. אנחנו מצד אחד, כל שנה, כל עונה שנפתחה מאז האליפות האחרונה של ליברפול, עם רוני רוזנטל, ג'ון ברנס ואיאן ראש,
כל עונה שנפתחה מאז, אנחנו בטוחים שזו השנה שלנו. השנה לוקחים אליפות. זה לא קרה, ולכן אנחנו גם מאוד מודעים לסיטואציה. אנחנו יודעים שמקומנו בשנים האחרונות, נעדרנו מהצמרת, בטח בליגה האנגלית, או מיומים על האליפות, יותר נכון. השנה יש תחושה אחרת, וזה התחיל להיבנות באופן רציני מהעונה שעברה. שראינו שיש קבוצה, ראינו בדיוק מה חסר ומה צריך לעשות כדי לשפר. הוציאו פה תקציב חסר תקדים. וממש נבחרו כאן שחקנים בדיוק לעמדות החסרות. ותשמע, אנחנו, שלא ייגמר לעולם הסיפור הזה של יורגן קלופ מבחינתנו. יואב, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על סגל השחקנים, ובכל קבוצה יש לא מעט כוכבים, אבל אני, מבחינתי, שאני יושב היום בבית, הכוכבים האמיתיים זה פפ וקלופ. הם כאילו לקחו שני מועדונים והפכו אותם לאימפריות של כדורגל. הם היו אימפריות של כדורגל, אבל משהו, הניצוץ חזר, התשוקה חזרה. הם הכוכבים מבחינתי הערב. אני לגמרי מסכים איתך. כשמדובר בשני המאמנים האלה, באמת אתה מדבר על סופרסטארים שבאמת הקבוצות שלהם משחקות בצלמם. אין הרבה מאמנים שאתה יכול להגיד, וואלה, הקבוצה משחקת בדיוק כמו שהמאמן של המאמין ורוצה. במקרה של ליברפול וסיטי זה בהחלט נכון, אבל צריך לזכור ששני המאמנים האלה גם עומדים למבחן. קלופ עומד למבחן, אם קלופ לא לוקח אליפות השנה, זה כבר כישלון. זה אומר שהוא במועדון 4 שנים, משהו כזה, ולא לקח שום אליפות, והוא מאבד כזה פער גדול, כלומר משהו חורק. אם פפ לא לוקח אליפות השנה, ולא לוקח צ'מפיונס השנה, אז זה גם כישלון, כי מסתכלים 3 שנים בסיטי. אתה יודע להגיד למאמנים כאלה כישלון, אחרי עונה כזו מטורפת, זה לא הגיוני. לכן אני אומר, הם מאמנים ענקים, אבל הם עומדים למבחן. המבחן שלהם הוא מבחן גדול. אם פפ אומר את השנה הזאת בלי כלום, אז יבואו, יגידו 3 שנים בסיטי, 0 ליגת האלופות, אליפות 1. לא מספיק טוב. עם התקציב הכי גדול בעולם אולי, זה לא מספיק טוב. לכן צריך להבין ששני המאמנים האלה עדיין מתחרים על הכל, ופפ, אם הוא לא לוקח אליפות אנגליה, הוא חייב ליגת האלופות, הוא בכל מקרה חייב כמעט ליגת האלופות, כדי שהפרויקט הזה של סיטי באמת יחשב להצלחה. דווקא באירופה אני מרגיש כל פעם שסיטי נראית לא טוב. ממגיע לאירופה אני רואה קבוצה אחרת ולא טובה. נכון. וגם קלופ אבל, גם קלופ, אי אפשר לעשות לקלופ הנחות. נכון שהקבוצה משחקת נהדר, ונכון שהיא מצליחה מאוד, אבל גם הוא לא לקח צ'מפיונס, ולא לקח אליפות אנגליה, הוא חייב לקחת השנה אליפות אנגליה, יש לו את הכלים, ואת הקבוצה הכי מחוברת, הכי רצה טוב כדי לקחת אליפות אנגליה, ולכן זה הופך את המשחק הלילה אפילו לעוד יותר דרמטי ומרתק. תגיד, עמית, למה אתה יושב פה ואתה לא במשחק הערב? איך זה יכול להיות? כאילו, אוהד ליברפול כל כך מושבע, וסוף סוף, אתה יודע, אולי באמת תיגעו בזה, ואתה פה, אתה הולך לראות עם נופר היום לשתות איתה איזה שליש בירה. למה? קודם כל, אתה יודע, יש מחדלים בחיים, ואנחנו מתכוננים, גם אני, גם נופר, גם אחרים, למשחק ב... אני אומר את זה, תראה, באיזה איסוס ורד, אני אומר את זה, אבל... בחודש מאי, משחק שיבטיח תאליפות, אני רוצה להבטיח לך שאני אהיה שם. אבל הערב יהיו שם אחרים. רק שלא תהיה שם, אתה יודע, על הטופ 4. זה גם יכול להיות. אבל יש שם מישהו ש... כן, תעשה למשחק. רגע, חברים, התנתק לי פה הכל, אני לא שומע כלום. למה? לא יודע. אתה לא שומע? לא. נעלם לי, אבירה, מה קורה? לא, רק שנייה, אני אנסה להתחבר. דבר. עכשיו נראה לי קצת יותר טוב, הנה התחברתי שוב, שמה, עמית עשית פה לגן. אני רוצה להגיד צהריים טובים לדן, אוהד ליברפול שטס למשחק, מה נהנים דן? צהריים טובים, יניב. אהלן, מה שלומך? בסדר גמור, מה איתך? בסדר גמור, שמה, ספר לי קצת, איך נסעת במיוחד? האמת שכן, אנחנו מלונדון נמצאים כבר ביום שני בלונדון, היינו אתמול בצ'לסי, סאות'המפטון ככה לחימום, משחק פושר. היום בדרכנו המשחק הגדול, מה שנקרא, בתקווה להעלות את הפער ב10 נקודות ולהתקדם לעבר אליפות. תגיד לי דן, אתה יודע, גם שאלתי תמיד מקודם, והוא גם, אני והוא מדברים הרבה על כדורגל, אנחנו מכירים פה שנים, אני והוא נראה לי אוהד ליברפול שתמיד בסופו של דבר מקבל את הסתירה שלו כמו כולם. למה השנה אתה באמת חושב שזה יכול להיות? הוא בא פסימי עמית. שמע, אתה יודע, אני גר ביישוב קטן ליד באר שבע, ותמיד השאיפה שלנו הייתה להיות כמו ליברפול. תמיד גם אנחנו קיבלנו את הקפות הקטנות האלה, אבל אתה יודע, העונה מרגיש שזה הרגע, שזה הזמן, שסלח נראה ככה, ופירמינו נראה ככה, ומאנה נראה ככה. אני רוצה להאמין שהשנה זאת השנה, סוף סוף יגיע הרגע. אתה נוסע להרבה משחקים, או שזה רק בגלל שהפעם זה כל כך קרוב וחלטת לנסוע? האמת שהפעם, בגלל שאתה יודע, יצא ליינאפ טוב כזה של משחקים עם הסילבסטר וכל הדברים האלה, הוא יצא ככה הזדמנות טובה. זה משחק כזה שאתה יודע, ראש בראש אמיתי. אמרנו ניסה, למה לא?
בורוביץ', אני חייב לשאול אותך, אתה יודע, אתה אף פעם לא טועה באימורים שלך, ואיך שאתה מנתח את הדברים, מה התחזית שלך לערב? לא, קודם כל אני טועה הרבה, אבל... לא, אצלי אתה לא טועה, תדע לך שהכל מוקלט ואני עובר על הדברים, ואתה ב-85%, בוא נגיד שאתה הכי חזק פה. אני, האימור שלי לערב זה 2-1, מה ש... וואו, 2-1 לסיטי? כן. קודם כל, אתה יודע, עמית פה נתן את הראש בשולחן, ודן, נראה לי חזרה חוזר עוד פעם. לא, אני אגיד לך למה, כי אתה יודע, שאתה מראיין אוהדים לפני משחק חשוב, אז רובם, אתה יודע, נסחפים ברצון הזה לנצח, גם אתה. אתה יודע, אתה שואלים לך על מכבי חיפה, גם אם זה יהיה מכבי חיפה נגד יובה, לא תלך נגד מכבי חיפה. אנחנו, עם כל העדה שלנו, תראה כמה ריאלים ו... אתה יודע מה יפה אצל עמית? זה אפילו לא אופטימיות זהירה. נשאר פה בפרופורציות, הוא לא מתבלבל. תשמע, הם חוו הרבה אכזבות בשנים. אם בורוביץ' אומר 2-1 לסיטי ביום כזה, ואני בא להגיד לך, אימור שלי, 2-2. וואי, ביום טוב 2-2. דן, מה אתה אומר? תן לנו את החזית להיום, אתה כבר שם. אני רוצה להאמין ש-2-0. פירמינו בסלח. שמע, אתה יודע מה זה 2-0 לתת היום לסיטי בסיטי? זה מכה לפאפ בראש. עמית, זה לא נורמלי. זה כבר נהיה רציני. סיטי בזמן האחרון לא נראה מי יודע כמה. אמנם ניצחון, מי שראה את המשחק גם, לא נראו טוב כל כך מול סאות'המפטון, אבל בוא נגיד שחודש דצמבר לא היה כל כך מוצלח עבורם. דן, ממה שהבנתי, אתה בארץ עוד הפועל באר שבע? כמובן. מה קרה השנה? קבוצה חדשה. ניהול לא נכון של הרכש בחלון העברות, כמובן בקיץ אני מדבר, נקווה שלפחות את הכרטיס לאירופה נשיג. לא פרייר דן, דן, תהנה, תבלה, וואלה אני מאחל לך בהצלחה היום, שיהיה לך כיף, תודה דן. תודה רבה יניב. עמית, תגיד, לפני שאנחנו משחררים אותך ואת בורוביץ', מה יהיה מכבי חיפה? תן סבך אותך קצת. איזה פער, איזה פער, וואי וואי. תן סבך אותך, לא, אני מחפש קצת לשמוע קולות אחרים. בוא תגיד לי מה שאתה חושב, גם תכף נשמע את בורוביץ'. לגבי מכבי חיפה, תשמע, אני חושב שנמשכת שם... השתנה לו הטון גם, אתה יודע? השתנה לו הטון. מדברים על דברים פחות שמחים עכשיו. פתאום אתה חושב, תדיע לי זה, דבר. אני מחכה ליום שבו מכבי חיפה באמת שם יפנימו את המצב לשורו, ויבינו סוף סוף שלא מספיק עוד טלאי ועוד טלאי, ועוד איזה תוכנית ביניים, ועוד איזה מיני מהפכה, או איך שתקרא לזה, אני רוצה לראות משהו הרבה יותר קונקרטי והרבה יותר... הרבה יותר מוכוון אליפות ממכבי חיפה, כי ככה מכבי חיפה צריכה להתנהל. בורוביץ', עמית לוי חד, מה אתה אומר משפט על מכבי חיפה? אתה יודע שבורוביץ' עם השנים גם סיגל עצמו עדה למכבי חיפה. הוא לא היה ככה במקור. בורוביץ', תועד מכבי חיפה? אני לא, לא, אני לא עדף קבוצה, אבל אני... בתקופות. אני, כן, אבל אני מסכים עם עמית. אני אגיד משהו יותר קיצוני קצת. אני חושב שיאנקה לשחר עם כל הדברים היפים שהוא עשה למכבי חיפה, אני חושב שזמנו עבר. אני חושב כבר הרבה זמן די ברור הדבר הזה, ואני חושב שמכבי חיפה צריכה לעשות מהפכה קונספטואלית משמעותית מאוד כדי להחזיר את חיפה הגדולה שלפני 30 ו-20 ו-15 שנה. ה-DNA חייב להשתנות, צריך מישהו שמבין מי זאת מכבי חיפה באמת, מה הכדורגל, מה הפילוסופיה, מה הזהות של מכבי חיפה, ולבנות משהו הרבה יותר מכוון, שחקני בית, קצת רכש, אבל כדורגל יפה, ולבנות משהו מחדש עם בעלים חדש, זה מה שאני חושב שמכבי חיפה. בורוביץ', תודה רבה לך, בהמשך יום נעים. בורו, שיהיה לנו בהצלחה היום. בהצלחה לכולם, תודה חברים. עמית לוי, תודה רבה לך. תודה. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. שלום, כאן אמילי מתיוסי. דוח העוני האחרון חושף החמרה במצב הקשישים בישראל. עשרות אלפי קשישים נאלצים לבחור בין אוכל, תרופות וחימום. החורף הזה, אנחנו כאן בשבילם. אם יש לכם תנור, סמיכה, ביגוד חם או כל דבר שיכול לעזור, הביאו אותם לעמותת יד עזר לחבר, ברחוב בן יהודה 17 חיפה. לפרטים נוספים חייגו, כוכבית 8602, וביחד נעשה להם חורף חם. שני זוגות מולטיפוקל שבמבצע ב-1,200 שקלים. בעשרת השלומים ללא ריבית. אופטיקה אלפרין. קרנבל פירות וירקות במחסני השוק. לימון, קרוב לבן וסלק רק ב-2.90 שקלים לקילוגרם. תפוח אדמה אדום, שומר או תפוז רק ב-3.90 שקלים לקילוגרם. בקנייה מעל 100 שקלים, מוגבל ל-3 קילוגרמים. אתם צריכים כסף? הבנק חסם אתכם?
פנו עכשיו לייעוץ והכוונה. ייעוץ והכוונה יודעים לתת מענה למסורבי בנקים בעלי נכס. בתנאים הטובים ביותר. חייגו עכשיו, כוכבית 5930. ייעוץ והכוונה, באישור משרד האוצר, כוכבית 5930. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלול לגרום לחיובים בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. המבורגר אפשר למצוא גם במפגש הורים בגן, ליד המפרום שוקולד. ארטבורגר אפשר למצוא רק במוזס. אולי מוזס. שני זוגות מולטיפוקל שבמבצע ב-1,200 שקלים. בעשרת השלומים ללא ריבית. אופטיקה אלברין. הוויקטורי של חיפה. חדש. סניף ויקטורי שער העלייה נפתח. ולרגל הפתיחה שלל מבצעים והנחות. ויקטורי חסכת ניצחת. ויקטורי. שמואל שולסברג אחת. או בווייז. ויקטורי עלייה חיפה. לאומית זהב, הביטוח המשלים המשתלם בישראל, החוסך לכם עד אלפי שקלים בשנה. מחייגים כוכבית 507, עוברים וחוסכים. בכפוף לתנאי הסכם השב"ן. דלתות בבית, בטוח לבריח. מבצע חורף בשטראוס מים. הזמינו היום את אחד מברי המים, תמי 4, וכל המשפחה תשתה יותר מים. ולאחר שלושה חודשים, אהבתם? תשאירו. לא אהבתם? תחזירו ותקבלו את כספכם בחזרה. כוכבית 6944 או באתר. בתוקף עד 31 בינואר 2019, כפוף לתקנון. למעט תשלום של 210 שקלים בעבור ההתקנה. על פי סקר TNS, מאי 2018. רק בוובי בשתי דקות תקבלו עד 7 הצעות שונות ותוכלו לחסוך עד 30% על ביטוח הרכב שלכם. לפרטים חייגו כוכבית 2744. וובי, משווים וקונים ביטוח. רק בשתי דקות. בעולם שבו כל אולמות התצוגה נראים בדיוק אותו דבר, הגיע הזמן לצאת מהסרט ולהיכנס להצגה. כשמתלבטים איזו טויוטה לקנות, פשוט באים לאולם התצוגה של אמין מוטור, סוכנות מורשת טויוטה, ומתרשמים מכל דגמי טויוטה החדשים. או במילים אחרות, אולם תצוגה, הצגה. אמין מוטור, סוכנות מורשת טויוטה, חיפה, צ'ק פוסט לכיוון נשר. הרכב טויוטה, השירות אמין. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב קטן. חזרנו, אנחנו עם האוהדים שלנו, הלאה נמרוד. שלום יניב, מה נשמע? מצוין, תודה. רציתי לדבר, להתייחס קצת על הנושא שדובר אתמול בתוכנית, על כמה דברים. בנוגע לרכש שאמור להתבצע בינואר. כן. כן, אמור, אם מקסים יגיע, יהיה שיתוק משמעותי לקבוצה, זה נכון. ממה שהבנתי מבנדור, כנראה שזה לא יצא לפועל. התקררות. הוא אמר שיש התקררות, וכנראה שמכבי חיפה לא הולכת על הסיפור, ובנדור לא אומר סתם. אוקיי, אז כנראה המהפכה המשמעותית תתבצע בקיץ. לא, מרקו גם אמר בפירוש שם, במסיבת העיתונאים, שלא הולכות להיות מהפכות. אז איך הוא רוצה לרוץ לאליפות בעונה הבאה, או להכין את הקבוצה לאירופה, אם הקבוצה אכן תגיע לאירופה בעונה הבאה? אין לי מושג. אין לי מושג, אני חושב שכן צריך לחזק את הקבוצה כרגע, אני כל הזמן אומר שאני מאוד מאמין בחברה הצעירים ומאוד מכבד אותם, אבל גם הם צריכים עזרה, ומכבי חיפה, אם יש לך בשוק, ואני זורק שמות, כי אני חושב שבאמת, מקסים יכול לעזור למכבי חיפה, מדובר פה בילד בן 22, שהוא עשי הפוטנציאל לפני הפריצה שלו במועדון כזה, הוא יכול להתפתח, אני לא מבין למה לא לוקחים אותו, אני אפילו אותי מביא את חנן ממן, מביא עוד איזה זר, אפילו שניים, כאילו בוא נשמע מחלק סקאוטינג כזו גדולה, איך זה יכול להיות שאתה מגיע לינואר, ואין לך אף אחד על המדף? איך אין 4-5 זרים? שהם מועמדים לבוא למכבי חיפה, כאילו, עכשיו מרקו צריך לבוא, להסתכל, לבדוק, לראות, וואלה, נראה לי נמרוד קצת מוזר, אתה לא חושב? אני חושב שזה מאוד מוזר, אני חושב שאם הקבוצה רוצה לרוץ לאליפות בעונה הבאה, צריך לה לפתוח פה את הכיס, אני מדבר בסדר גודל של 20 מיליון שקלים לפחות, אם לא יותר, ולא בטוח שאנקל שחר רוצה לעשות את זה, רוצה להשקיע כל כך הרבה כסף במכה אחת, לזרוק את כל הביצים בסל אחד, ולקוות שזה באמת יסתדר. לא בטוח שזה מה שהוא רוצה, ואם הוא לא רוצה... אני לא יכול לדבר בשמו. אני לא יכול לדבר בשמו. אני לא יודע מה התוכניות שלו ומה הוא מתכוון. מדובר פה, אבל בוא נהיה גלויים, מדובר פה בהמון המון כסף שהקבוצה צריכה להשקיע בשביל לרוץ לאליפות. וזה בעצם מה שמכבי חיפה רוצה. שחקנים טובים ויקרים עולים כסף, אין מה לעשות. שחקן שבא בעברה חופשית, או ששחקן שמוכן לדבר החדש הזה שבדורון מספר לי עליו, לבוא עם חוזה של שנה, ומי איזה שחקן בעל שיעור קומה או שחקן מוביל או כוכב כדורגל הסכים לבוא לבית נייק הזה, זה דבר שאני לא שמעתי אותו בחיים שלי. היום שחקנים דואגים אך ורק לעתיד של הכלכלי שלהם, כי כרגע שכדורגלן... כמו כל בן אדם במשק שעובד בכל דבר אחר, אתה יודע, לפעמים אנשים אומרים לי, הכדורגלנים חושבים על כסף, למה בן אדם שעובד בחברה חשמל או בבזק, לא חושב? השחקן צריך להגיד למה מכבי חיפה. אנשים צריכים להביא כסף הביתה, זה הפרנסה שלהם.
למה מכבי חיפה ולא מכבי תל אביב ולא הפועל באר שבע שמציעות יותר כסף? פה צריך להיכנס לשוק. אני לא יודע מה מדיניות הרכש במועדון, כרגע היא לא מספיק טובה, זה בטוח. כמו שזה נראה כמה שנים, מדיניות הרכש היא כישלון מוחלט. הרכש פה בכישלון. אני מקווה שאולי מרקו יצליח לשנות את זה. הקבוצה לא נלחמת על אף שחקן, לא בכוח. לא. הכל בקצב איתי. תראה, עכשיו ינואר, אני חושב שינואר הזה, יש לא מעט אנשים שמקלים ראש בינואר הזה. ובאיזשהו מקום, אני חושב שזו טעות. כי ינואר הזה זה מאוד חשוב ומאוד משמעותי, ואני מסכים איתך מה שאמרת, לגבי שנה הבאה גם. שלקראת שנה הבאה צריך להכין עוד כמה דברים. וחבל שזה לא קורה. המון, צריך להכין המון, והרבה צריך להתבצע רכש מסיבי של שחקנים. ואין הרבה שחקנים ישראלים חזקים בשוק. ומה שיש נמצא כרגע על המדף, אז תעשו צעד. צודק, נמרוד. נמרוד, אנחנו חייבים להתקדם. תודה רבה לך. תודה רבה. משפט אחרון, אם אפשר, יניב. כן, כן. כאב לי מאוד לשמוע על האוהד שאמר אתמול שכף רגל אחד יצטרך במועדון מכבי חיפה. אני יכול להגיד לך שכמעט כל האוהדים שהיו שם בשיחה הזאת, בפגישה עם ינקלה, כן דיברו איתי, וינקלה אמר להם בפירוש כף רגלו שיניב קטן עוד ירח במכבי חיפה, ואני יכול להגיד לך את זה, נמרוד, שאני יודע את זה כבר מזמן, וזה בסדר גמור. היינו רוצים באמת לדעת מה הסיפור, באמת. נדבר על זה, בכל דבר והזמן שלו, כי אני חושב שיש כל כך הרבה בלגן סביב המועדון הזה, וכל כך הרבה דברים לא טובים שקורים. אני שם את עצמי בצד, זה לא הזמן. נמרוד, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה, תודה, תודה. המאזינים לא רואים, אבל דולב נישלי סחר פאזה, עומד פה מאחורי החלון, ועושה לי תנועות מגונות, ומתנהג לא כמו בעלי התחנה, כמו, סלח לי, פרחח. בוא תכנס, בוא, אני עושה, לא מאמין. איזה בושה וחרפה. רן, מה העניינים? אהלן יניב, מה שלומך? בסדר גמור, רן, מה נשמע? בסדר גמור, קודם כל מתרגש לדבר איתך, אני שומע קודם את התוכנית, נעשה לעלות. תודה, תודה. לא הולך לי. תודה. כן, זה נופר המפיקה, היא לא כל כך נחמדה. כן. כן. קודם כל, אני אוהד מכבי חיפה, אני בן 38, אני אוהד מכבי חיפה מעל 20 שנה. תודה, תודה, כן. אני זכו לי באליפות אחרי 7 שנים רעות. אני זוכר, זכו לי בתוך אחד שמאחו אותי לתוך הגדר ביצי הגימל, ומשכו אותי מגבניקים החוצה. זה רגע שלוש כבר בחיים האליפות, ומאז ראינו רק דברים טובים. כן. עכשיו, אני בעד יעקב שחר. כן. ואני בעד הדברים שאומרים, אני מצדיק את הדברים שאומרים, אבל להגיד לו ללכת, לפי דעתי, זה חוצפה. זכותך המלאה, בסדר גמור. זה חוצפה, כי עוד פעם, זה בן אדם שעשה... מה שאני מבין, אתה נגד המחאה הזו שיאנקל הילך, אבל אתה כן במקום שיאנקל צריך לעשות שינויים. לא, הוא אחראי, הוא אחראי. אבל אתה במקום שהוא צריך לעשות שינויים, אם אני מבין נכון. בוודאי, בוודאי, אבל אני רואה ברשתות החברתיות את הפיצול שיש בין אוהדים, ואני מאז ילד הייתי ביצי הגימל, והיינו כמו משפחה אחת גדולה. אני מסכים איתך. כולם היו בעד מכבי חיפה, ולא היה את הפיצול הזה. אני מסכים איתך. אתה יודע, אחד הדברים שכואבים לי... זה כואב אופישהו, זה כואב אופישהו. אני מבין, אני מנסה רק לסוף דעתך, אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שלי כואבים בתור אחד שאני תמיד ארגיש חלק ממכבי חיפה, גם אם אני לא עובד בה, המשפחתיות הזאת היא נפגמה באיזשהו מקום, ולראות את הפיצול ואת הפילוג בתוך הקהל שלנו, שזה הבית שלנו, שזה הכוח וזה הבסיס, זה רע וזה כואב לראות את זה, בגלל זה אני כל הזמן אומר, ואני קורא פה לאנשי המועדון, אני לא יודע מי מטפל בזה, בכלל שכן יטפלו בזה וכן יסדרו את זה. אני יכול להגיד לך, רן, שאתה לא אוהד הראשון שמדבר איתי על הנושא הזה, מדברים איתי כל היום אוהדים, וכל הזמן רוצים לפתור את זה. חבל שזה המצב, חבל שזו הסיטואציה. אני מקווה מאוד שנדע ימים יותר טובים. רן, במשפט. דבר קטן בנושא הרכש, זה באמת הבהיר את כל הרשתות החברתיות, כביכול האוהדים בנו שכן שחר יקנה את טפוקו ואת פלומי. תראה, רן, אני איתך כן, אני לא בקיא בשדות החברתיות. ומי אמר שהם מתאים לו כל הלחץ? תראה, אני לא... מכבי חיפה. אני, בינואר זה קשה. אף אחד לא מפשר, אין גרנטי לדבר הזה. נכון, אבל... הבאת אותם. ומה יכול להחזיק מהם? הם לא הראו דקת דשא. רן, תראה. ומה אתה עושה איתם? תשחרר אותם שנה הבאה, ותכניס אותם עוד פעם לרשימת פלופים שהיו במכבי חיפה. רן, אני לא יודע, אין גרנטי לשום דבר כמו שאמרת, אבל אני יכול להיות לך כן. רן, אנחנו חייבים לסיים ולהתקדם, כי יש לנו כל כך הרבה מאזינים על הקו, ואני יכול להגיד לך לדעתי בעניין הזה. תודה רבה, יניב, תודה. רן, תודה רבה לך, אני מעריך את זה. ביי ביי. תודה. רציתי להגיד לרן שבאיזשהו מקום, אני לא רואה שיטות חברתיות, ואני לא יודע מה קורה, אני רק יכול להגיד שאני חושב שבאמת הקבוצה צריכה חיזוק בינואר, וגם הקהל באיזשהו מקום שהוא רואה את הדברים מהצד, הוא כן רוצה לראות את זה. הוא רוצה לראות את הדברים זזים. אבל אתה יודע, אתה לא צריך יותר מדי, באמת, יש לך ילדים מספיק טובים. נכון. מקסים מבחינתי זה על המדף, אני הייתי חוטף אותו. ואני אומר לך, תמיד גם אם הביא אתך לנמן. אני לא יודע למה חנן לא אופציה בכלל. אבל לא, גם זר, אתה צריך איזה זר שתיים טובים, אתה יודע, כאלה שהוא לך בטון, חזקים. אגב, אני די מחזיק ממה שראינו עד עכשיו בעונה מפלומן וטפוקו, אבל להגיד לך שאלה הזרים שמכבי חיפה צריכה וישדרגו אותה, לא יודע.
קודם כל אני אגיד לך למה אתה לא צודק. כי כשהביאו למשל את סומה, או שהביאו לפה כל מיני קאיו וכאלה וקלאוס, גם לא התאימו. לא ידעת את זה, אבל ראית פה קליפים, חשבת שכן. יכול להיות שאלה שבאים מחדרה כן יכולים להיות טובים. אין גרנטי לכלום. דווקא משני השחקנים האלה שדיברת, אני מחשב, אני ראיתי הרבה דברים טובים. כן? כן. מה קורה, שחר? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור. אני מחכה כבר הרבה זמן לדבר איתך. אני שומע את התוכנית שלך כל בוקר בערך מדרום אמריקה, לארצות הברית. אופה. איפה אתה נמצא, שחר? עכשיו אני כבר בארץ. אוקיי. ניסיתי לעלות גם מחול וזה, אבל לא עבד, לא הסתדר. אוקיי. ואת האמת הסתברו הרבה דברים שכבר אני רוצה לדבר איתך. יאללה, דבר, יש לך זמן. טוב, נתחיל כזה מהקטן הגדול. אני שומע אותך טוב, אבל. כן, אם אתה יכול. טוב, נתחיל כזה מהקטן הגדול. דבר, מה אתם רוצים מסומה? לא שומע אותך. אתה שומע עכשיו? עכשיו, כן. כאילו, מה אתם, לא הבנתי, אתם מתלוננים על סומה. מי מתלונן על סומה? אתם? לא נכון, זה יכול להיות שלא שמעת טוב, אף אחד לא התלונן עליו, אני אף פעם לא אמרתי עליו מילה רעה, בחור לא קיבל צ'אנסים בכלל, על מה יש לי לבחון אותו ועל מה יש לי לשפוט אותו. ברור, חצי מחצית בדרבי וזהו. אז בוא נתקן לך, רק שנייה, שחר, רגע, אני אתן לך לדבר, אבל רק שנייה. בוא, אתה אומר פה דברים שלא נכונים, מה אתם רוצים מסומה? אף אחד פה לא העביר ביקורת על סומה. אוקיי. אנחנו גם שאלנו למה הוא לא משחק. אני גם כל הזמן באתי בתלונות, הבן אדם לא קיבל צ'אנסים, אבל אני יכול להגיד לך שאני שומע דברים על ההתנהלות שלו, שאותם אני לא אוהב. זה דברים שאני יודע ושומע שאני לא אוהב, אבל מקצועית, וואלה, אין לי על מה לשפוט אותו, לא ראיתי, ראיתי אותו פעם אחת נגד חדרה ואהבתי מה הוא עשה. מעבר לזה, אני לא אמרתי עליו מילה אחת, כי לא ראיתי אותו משחק, בדיוק כמוך. זה הדעה שלי גם, דבר שני. יש דברים אולי שאנחנו לא יודעים שקורים באימונים, אתה מבין? אז אנחנו לא רואים אותם בעיניים, אנחנו לא יודעים. נכון, התנהגות ואופי. כן, אחי, אתה מבין? יכול להיות שגם, אתה יודע, אני בטוח שאם הוא היה מספיק טוב ומספיק אולי גבר, לא יודע איך לקרוא לזה, אז הוא היה משחק. משהו קורה פה, אתה מבין? יכול להיות. אנחנו לא יודעים את כל התמונה. נכון. דבר שני זה, לא שומע אותך. שמעתי הרבה פעמים, לאורך הפעמים שאני מקשיב לך, שמדברים על לחץ של שחקנים, רציתי לספר לך, אני לא מבין בדיוק מה יש להם להיות לחוצים. הייתי במשחק בריבר נגד בוקה. וואי, אתה יודע שזה החלום שלי? וואי, זה החלום שלי עוד במשחק. לא, אני אהיה. אולי גם אני עוד אעשה את זה בסיבוב. אבל שם, כאילו, פרופורציה לשחקנים, איפה לחץ? שם אם אתה לא מנצח, רופאים לך את הראש. וואי, כמה פריקות בוז, הם לא יכולים לתת פס. זה מנטליות אחרת, אבל אתה יודע, וגם שראינו את המשחק במדריד, את המשחק גמר, את הטירוף, את התשוקה, אם לא טועה דרור מושיקוביץ' דיבר איתנו על זה בקבוצת וואטסאפ, את הטירוף, את התשוקה של השחקנים. לא, לא, זה משהו אחר. זה עולם אחר, זה כאילו חיים או מוות שם. מדהים. זה סגנון אחר, תראה. דבר כזה בחיים שלי. אני חושב שבהרבה קבוצות בארץ יש את העניין הזה, המנטלי, לחץ של קהל. אני יכול להגיד לך, אני גדלתי בהמון לחץ, בהרבה הרדיפה אחרי המצוינות היא לא פשוטה, היא לא קלה, אבל זה דור שהשתנה, זה דור כדורגל אחר, שחר, אין מה לעשות. נכון, שילשמו עמוק, קצת צויקות בוז, לא קרה כלום. זו המנטליות שלנו בארץ, דרך אגב, זה לא רק בארץ, גם במדריד שורקים להם בוז. נכון, בכל מקום מניחים להם... שחר, אני יכול לדבר איתך גם עוד כמה שעות, אבל דודי כבר על הקו, יש עוד הרבה מאזינים, בוא תן לנו איזה כמה משפט שניים לסיום, ואנחנו פה כל הזמת, אתה גם בארץ, אתה יכול להתקשר מתי שאתה רוצה. כן, עכשיו אני יכול לדבר איתכם. יאללה, חופשי, יש איזה משפט לסיום ככה, תודה. משפט שתיים לסיום. אני מבין שההנהלה הרבה זמן התנהלה לא טוב, אבל הם ניסו להשתדל לעשות שינוי מאז שגוטמן בא. אוקיי. ואז גוטמן קרה מה שקרה, והם נשארו בעצמם קפואים ולא יודעים מה לעשות. אוקיי. אז לקח להם זמן, נראה לי, עד שהם הביאו את בלבול ולחפש עכשיו תוכנית ואיך מריצים את הקבוצה קדימה. עוד טיפה שקט, מקווה שבינואר הם כבר יספיקו לעשות את השינויים שהם רוצים, ושחזקו את ההגנה בעזרת השם. יאללה, תענוג. שחר, תודה רבה לך. תודה, שחר. תודה. ביי, גבר, להתראות. יאללה, בוא נרוץ לדודי. מה העניינים, דודי? השם, מה שלומך, יניב? דודי, מה המצב? הכל בסדר. תראה, שלא חשבו שאנחנו מכירים כל כך טוב, כי אני כרגע רוצה לדבר עליך. כן. ואתה לא צריך את ההגנה שלי, אבל פשוט הנושא הזה, של מה ששחר מטפטף לאוהדים עליך, לא שחר הקודם, שחר הבעלים, הבעלים המעולל. תשמע, זה כואב לי, כי אני באמת מקשיב לך, ואני רואה כמה שאתה אוהב את מכבי חיפה, וכמה שאכפת לך באמת. מה קורה? מה שקורה זה שיאנקלה פשוט כועס. למה הוא כועס? כי אתה לא מיישר קו. זאת לדעתי. בוא נעבור אתר אתר, ערוץ ערוץ, כולם מיישרים קו עם המנהיג הבלתי מעורר, המנהיג האירופאי, הנשיא המעולל שחר. והיה ניב קטן ואומר את האמת הפרצוף, ואני רוצה לומר לכם, ניב, אתה עדין איתו. כולם מתעלמים מהשמונה שנים האחרונות,
מהשבע שנים, שבשנות ה-90 היו לנו שבע שנים רעות, שזה בסך הכל אומר שרוב השנים שיאנקלה שחר מנהל את מכבי חיפה, משנת 93-94, כן? זה כישלום. אנשים אומרים על 15 שנה מתוך ה-25 שנה שהוא בפנים, שאין כלום. אנשים הופכים אותו לכל יכול. דודי, תראה, אני לא יכול להגיד שאין כלום, אני עברתי ליגת אלופות, יאנקלה עשה הרבה דברים טובים. אם לא אמרתי שלא, חד משמעית הוא עשה, וגם הוא עשה בשביל עצמו דברים טובים, ואני אשאל אותך שאלה קטנה, את הבעלים של מרצדס, אתה מכיר? לא. אני לא מכיר, ואף אחד לא מכיר. את שחר היו מכירים רק בסוף מכבי חיפה. זה תן וכך. אוקיי. חסים לטוב מה שקורה פה. הנגטיב הזה, ששחר הוא הכל יכול, והוא ניהול אירופאי, והוא מבין גדול, הוא פשוט נחלת הכלל, ופשוט לא יאמן עד כמה שזה מחלחל לאנשים בראש. חסים לטוב מה הפרשנים המיטה מדברים בה בחודשים האחרונים. שחר צריך להפסיק לשמוע היועצים. הם לא יכולים לקבל את זה ששחר טועה. הוא טועה כי הוא מקשיב ליועצים. זה לא יכול להיות שהוא טועה. זה רק בגלל שהוא מקשיב ליועצים. שים לב טוב עד כמה זה נהיה אקסיומה ששחר הוא כל יכול ומבין הכל ויודע הכל. צריך לומר את האמת הפרצוף. הרי את אדון הבעלים של הפועל חיפה, הפכתם אותו הרי למוקיון בתקשורת. לא אתה, אבל התקשורת הפכו אותו למוקיון ובצדק. הפכו אותו למוקיון, את יואב קץ. גם את אביב הפכו אותו לשכונה, אבל אם נשים לטוב בשנים האחרות, שניהם מצליחים הרבה יותר טוב, והרבה יותר בצורה, מנהלים את הקבוצה בצורה הרבה יותר מוצלחת, מהאדון הנצח. תראה, אני חייב לעצור אותך שנייה, תראה, כל אחד ודעתו זה בסדר, ואני מקשיב לך ושומע דעתך, אני לא נמצא פה בשביל שעון דעות של אנשים. אני יכול להגיד לך באופן גלוי, באיך שאני רואה את הדברים, אני פה במקום של להגיד את האמת. באישיות שלי ומי שאני ומה שאני, אני מעולם לא יכול לשבת ולעשות משהו ולא אגיד מה שאני חושב. אני מכבד את יאנקלה, אני מעריך אותו, אני יודע שהוא זועם וכועס והכל טוב. אני לא בא לרצות אף אחד, אני לא חייב שום דבר לאף אחד ואף אחד לא חייב לי. אני מכבד את יאנקלה, מכבי חיפה זו אהבת חיי, ואני כל הזמן אגיד זה בלי שום קשר ליאנקלה. אבל אני נמצא פה במקום של להגיד את האמת. ואני באמת, אני לא, גם כשהייתי שחקן, אני יכול להגיד לך משהו שאולי אנשים לא יודעים. שאני, הרבה אנשים גם לא אהבו אותי, אתה יודע למה? כי אני אמרתי את מה שאני חושב. אם זה במכבי חיפה, אם זה תקשורת, אם זה אוהדים, אם זה שחקנים, אם זה גם יאנקלה, אם זה מאמנים שהיו לי. אני אמרתי את מה שאני חושב. זה אני. אני יודע, ותדע לך משהו. גם בשלהי הקריירה שלך, שהיית מחמיץ, אולי היית מעט, אתה יודע, שלא היית מעט את המעל, המגרש, שהיית פצוע והכל, לא הייתי יכול לקרוס עליך שהיית מחמיץ, הוא משחק לא טוב, כי הייתי רואה שאתה רוצה ואתה רואה את הקבוצה. אני אומר לך, לא הייתי יכול לקרוס עליך. אני אומר לך, חברים, אני אומר לי, תשמע, היינו יושבים, רואים משחקים, לא הייתי יכול לקרוס עליך. אגב, גם אותו דבר, לא בסטנדרטים שלך, אבל גם בוקולי ככה, גם שהוא היה חלש, אתה רואה שהוא נותן 100% במגרש, ואכפת לו וכואב לו, לא מהסגנון שלך, אבל אתה מבין, רואים שלך אכפת. עכשיו, יאנקלה פשוט, מפריע לו, שיניב קטן, לא מיישר קו עם כל הלהקה. אני אתך כן, אבל אני תקשיב משהו חשוב לומר לך, אני עקבתי על זה מעקב, אני אומר לך שהוא לא פחות מסטנדרטים אקדמיים, כמו שעושים עבודה אקדמית באוניברסיטה, בדיוק ככה, תבדוק אתר אתר, ואני לא רוצה להגיד שמות, הם פותים יום אחד איזשהו כתבה שקצת קצת קצת נוגעת בשחר, פוגעת בו קצת למחרת. עשינו טוב, הנהלה, יעקב שחר, יעקב שחר, סומה, נבדק עכשיו באיזו בדיקה שלו, דודי, תראה, דודי. אני חייב להגיד, אני מקבל את הדברים שאתה אומר, כל אחד בדעתו, אמרתי לך, אני גם איתך, כן, אני לא קורא אתרים אחרים, לא מעניין אותי מה כתוב, אני לא מזלזל, אני מקבל את כולם, אבל אני נמצא פה, ואני אומר את הדברים לפי העיניים שלי, ואיך שאני רואה אותם. זה מה שאני אומר, אני צריך לך לומר, משפט אחד קטן לסיום, אתם כל הזמן מדברים על אנשים, אנשים, אנשים מסביב, אני מוכן לעשות לך התערבות. בוא נביא למכבי חיפה, תראה, הוגו עכשיו מסיים חוזה, תביא אותו, פלומין מחדרה. הלך כבר, הלך, הוא כבר לא יכול להגיע. אני יודע שהוא הלך, חטא להביא אותו, הרי הזרים שהצליחו פה הכי הרבה, זה זרים שכבר הוכיחו את עצמם, כמו בוקולי, כמו, לא משנה, תביא את ביטון, מסלטיק, שכך לא משחק שם, עכשיו גם חמד לא משחק, תביא אותו, תביא, כמו שאמר. לא, זה נכון מה שאתה אומר, אבל לא נראה לי שזה יקרה. תביא את הוואטחה, תקשיב, שים אני ממש מתנצל. טוב, תראה שנגיע תוצאות הרבה יותר גבוהים מאשר שאנחנו מגיעים עכשיו. דודי, תודה רבה לך, ואחלה סופש. תצליח, אני אוהבים. תודה, תודה, תודה. שכחתי לספר למאזינים שם בסוף התוכנית, יש לנו פה אורח כבוד, שלא היה אצלנו כבר הרבה זמן, באמת הוא הגיע במיוחד, ואנחנו מודים לו, שהוא איתנו פה באולפן. אהלן דולב נישליס. הופעת בכורה. איזה יופי. אני מאוד מתרגש להיות כאן. כבוד גדול. אתה פעם ראשונה באולפן רדיו, איך ההרגשה? כן, עזוב את האולפן, אני פה איתך, זה איתך, ואימן, זה כבוד, אני מתרגש, האמת. איך ההרגשה באמת להיות באולפן? תתקרב למיקרופון בבקשה, זה תמיד אומרים למשך. איך ההרגשה להיות באמת באולפן? אוזניות, אתה יודע, בכל זאת. אתה נראה לא רע. תודה רבה. כן, מתאים לך דווקא. תתקרב, תתקרב, לא שומע אותך. לא, אתה, אם אני תוקים מקודם, אני לא שומע? לא, אני פתאום, נעלם לי.
נעלם לי, אבל אתה יודע מה קורה? הלחצתי את אבירם פה, אתה יודע, בקטע. התחיל להזיע במצח, מסכן. אבל הבא שגם בן נעלם, אתה מבין? לא, אתה היית תקטע ובן. העברתי לא את האוזניות. אתה יודע מה קרה לי? פתאום לא שמעתי כלום. ודיברו, ואני לא... פאק, שקט דממה. הכי טוב שקט, לא? יש הרבה אנשים שרוצים שקט דממה. שקט זה טוב. כן, יש הרבה אנשים שהיו מוכנים לשלם הרבה כסף לדולב נישלי שיהיה פה שקט ודממה. שיגדו כמה. כן, כל עניין של מחיר. חצי מיליון יורו אנחנו נעלמים. לא, לא. מיליון וחצי. אתה יודע את זה עזוב אותך, לא? תקרב קצת. תביא לרגע את פתק, אני שום פה איזה נוסח קדם. מה זה, מה הבאת? לא, מה הבאתי? הבאתי מצב רוח טוב, יום חמישי, יוצאים לסופש. כן, שבוע, יאללה. ועבר שבוע מהר. לא, היום אני הולך לחתונה של חבר. אופה, אתה לא עובד, כאילו חתונה. אוקיי, יפה. היום אני לא עובד, היום אני אורח, היום אין עבודה, חוזר, נראה מחצית שנייה. וואי, איזה משחק. של סיטי ליברפול. עדיף, משל כלום, אתה יודע, מחצית שנייה. ו... בשבת אתה עובד? כן. כן. מחר, אגב, אנחנו בשידור אחרי של הפאנל. נכון. ממסעדת מקסים. יפה. מחר אנחנו פותחים שולחן אצל טוני. איזה כיף. 12 בצהריים. יהיה מקסים אצל מקסים. איזה כיף. מי חברי הפאנל מחר? דורון בטוח? לא. דורון כבר עסוק בבשש. יש לו קבוצה, יש לו עניינים. הוא לא... מחר... תומר לוי. תומר לוי. איציק אהרונוביץ'. אפשר מקסים לאיציק אהרונוביץ'. ניסן הגיעה. ודורון, אני חושב גם כן מחר. יוסי דורון, יפה. מי שלא יהיה זה טוב. תגיד לי, איך אתה מסכם? אגב, אתה מוזמן להגיע, מקסים וזה, אתה יודע. יום שישי אני לא יכול להגיע. אני מבקר את טוני הרבה שישי, אני בחופש, חברים. לכן גם לא הצעתי מראש. אני עושה אוכל עם הילדים. תגיד רגע, תסכם את השבוע שלך, דולב. למה אתה בכל פתאום רגוב אינטימי כדי שקט? בגדול אני בחור מאוד אינטימי. אני מאוד שקט, מאוד אינטימי. פחות רגוע. לא דווקא, בתקופה האחרונה אני רגוע. רק בשבוע היה לי איזה תוכנית אחת שקצת יצאתי מדעתי בהתחלה, אבל בגדול אני חושב שאני בתקופה אחרת. אתה יודע, תקפה אותי עוד את הפועל חיפה מקודם. בשידור? לא, בבוקר, אני לא מבין את זה. אתה לא מדבר עלינו, אתה לא מתייחס אלינו. אמרתי, למה? אני כל יום מדבר על הפועל חיפה, מה את רוצה שאני אעשה? כמעט כל יום, כמעט. כמעט, 90% מהזמן. 90%, כן, אתה יודע, אנחנו כל הזמן, אתה יודע, אני לא מבין את זה, אז אתה יודע, ואני בחור, אני לא מתחצף לאנשים. במיוחד לא לאנשים יותר מבוגרים אני, אז אמרתי, הגברת, תעשה לי טוב, אל תשמיד את התוכנית יותר. כן. נעלבת, נפגעת. לא, לא נפגעתי, כאילו, מה, אני צריך לשכנע אותך? אני אומר, אבל גברת, מדי יום, יש לי כל כך הרבה כבוד ורספקט להפועל חיפה, האוהדים שלנו מתקשרים, הם לא מתעניינים, אז מה את רוצה שאני אעשה? לא, אתה, גברת, תעשי לי טובה, תעביר את החנות. יפה, תשובה יפה. לא, כאילו, מה צריך לעשות הבן אדם? בואי, קחי את הליינאפ, תגיד לנו מה לעשות. בואי תערכי את התוכנית. לא, כאילו, טוב. ואני מרגיש שאנחנו נותנים הרבה רספקט. המון, המון רספקט, אתה יודע? תשמע, אני צריך להבין שלפחות 60% מהזמן כאן, זה במה פתוחה למאזינים לאוהדים. כן. אוהדי הפועל חיפה יהיו יותר פעילים, הם גם ישמעו יותר, אתה יודע. זה גם עניין של אבל של כמויות. אין מה לעשות, זה שוב הוכחה שהכמויות של הקהל של מכבי חיפה, כמויות מאוד גדולות בהפועל חיפה, מה לעשות? ככה זה גם משתקף בשידורים. מה יהיה היום? תגיד רגע, חכה, איפה שאתה עובר לסוף. מה? סיטי ליברפול, לחץ אדיר פה. נופר בלחץ, עמיד בלחץ. אני אגיד לך מה, אני, אתה יודע שאני... אתה סיטי, לא? אני סיטי. נכון. עכשיו, שיחקתי שלשום בלילה עם חבר שגר באנגליה, בסוני, והוא, אתה יודע, אתה מתחבר באונליין, והוא לקח את סיטי ראשון, ואמרתי, טוב, אתה יודע, בגלל שהוא גר באנגליה, ולקחת המשחק הזה, אמרתי, טוב, הוא סיטי, לקחתי ליברפול. אופה. ניצחתי אותו. שלושה משחקים ברצף. עשיתי שם שמות, אימאנה וסלאח וזה. בכמה הוא? בן 6-7? בן 6-7? לא, 36-37. כן, בגילך כזה. אין לו מושג בטח. והוא... נופי, שנייה. נופי, מילה, את אומרת לי, אבל הוא יכול להיות פה עד 4:15. בקיצור, הכל התחבר לי מליברפול במשחק פתאום, אני בכלל עשיתי, התפוצצתי עליו. אז לא יודע, זה נראה לי השנה של ליברפול. כן, מנצחים היום בסיטי? אולי תיקו ליברפול. אני אומר סיטי. הרבה שערים. אבל אין ספק שיהיה משחק כיף. אתה יודע, דיברתם על זה מקודם, זה היה מרגש, כאילו אתה מתכונן לזה, כאילו זה משחק עכשיו שגמר גביע. אמרתי לו, גמר ליגת אלופות. שומע את דן, האוהד שנסע למשחק. מחזור אמצע שבוע סך הכל, מרכזי. הפך את מחזור כאילו גמר גביע. מטורף לחלוטין. לפני שנסיים, אנחנו רוצים להזכיר לכם שבחוץ לא הכי חם בעולם, אפילו די קר אפשר להגיד, ואנחנו רוצים להזמין אתכם להצטרף אלינו למבצע שלנו של חורף חם לקשישים, ואם יש לכם סמיכות חמות, תנורים מסוג רדיאטור שכבר פחות בשימוש, או שוכבים בצד, בגדים חמים, כובעי צמר,
גרביים, כפפות, כל מה שראוי לשימוש חוזר. נשמח שתביאו אותם לעמותת יד עזר לחבר, בן יהודה 17 בחיפה. הם יאספו את החבילות, יעבירו אותם הלאה לבתי הקשישים, כדי שגם בחורף הזה לא שיהיה להם חם ולא קר חלילה. בואו נעשה מעשה קטן וטוב, שיקח מאיתנו רבע שעה מהזמן שלנו, אבל להם יעשה לילות וימים שלמים של חם על הלב וגם חם פיזית. עוד פרטים אפשר למצוא בעמותת יד עזר לחבר, בטלפון כוכבית 8602. זהו. אנחנו רוצים לחמם את החורף לקשישים בחיפה ובקריות. לא יאומן שיש... יש הרבה כאלה לצערי הרב. אנחנו לא מכירים אותם, אנחנו לא יושבים ביניהם, אבל יש הרבה כאלה. כן. וננסה לעזור לכמה שיותר, כמה שאפשר. לפני שאנחנו מסיימים, ביקשתי שיר ברקע, שוב אווירה לא לוחץ לי על פליי. אווירה מגיב ליד. דורון שלח הודעה, אקפוץ לנשנש. לא, דווקא מחר לא מתאים. תוסיף עוד כיסא למקסים, כי דורון קופץ לנשנש. אבל דורון זה בלי אוכל מחר, זה רק שתייה. אנחנו לא... נשנושים כאלה. מיד מגה מיקס, שסוף שבוע. תעשה את הסגיר אתה של השבוע, בוא. תודה רבה חברים שהייתם איתנו לאורך כל השבוע, ומיד אחרינו מגה מיקס. יפה אמרת, קצר וקולע. ביי.